אהלן, מה עניינים חבר'ה? האמת שאני חושב שזה לבושתי, זה פעם ראשונה שאני בכפר תפוח. והייתי בהתיישבות. שמעתי שזו יחידת הכלבנים, ואנחנו ככה לפני פסח, והרומן, או הקשר שלנו עם הכלבים, החל במצרים, לכל בני ישראל, לא יחרץ כלב לשונו, למאיש ועד אישה. ומה נידו דורותיכן? כי הפלאתי, לא זוכר בדיוק את הפסוקים, כי הפלאתי בין ישראל למצרים. ההבדלה בין עם ישראל לארץ מצרים. אתם יודעים, כשיצאנו ממצרים, אז הגיע השטן. השטן הגיע והציל את הטריב. מה אתה מוציא אותם ממצרים? אלו עובדי עבודה זרה. נגב, גליל. בדיוק, באמת היינו נראים כמו עובדי מצרים. כמו אלה, היינו ממש בהתנהלות שלנו,